מה אם אני אגיד לכם שאין דבר כזה קלוריות? כן, אין דבר כזה קלוריות. קלוריה זו המצאה של בני אדם. מה אנשים עשו? בני אדם ניסו להבין כמה אנרגיה האוכל מפיק, כדי בעצם להבין את ההשפעה שלו על הגוף שלנו. אז לקחו פרוסת לחם, שרפו אותה, וראו כמה אנרגיה יוצא ומופק מתוך אותו תהליך שריפה. אבל, וזה אבל גדול, אנחנו לא מדורה, ואנחנו גם לא אש, ולגוף שלנו אין דבר כזה שנקרא קלוריה, אין יחידת מידה כזו, אין מדידה כזו, ואין אומדן כזה, הוא פשוט לא מבין את הדבר הזה ואת המושג הזה שנקרא קלוריות. מה הוא כן מבין? הגוף שלנו מדבר בשפת ה-ATP. ATP זאת יחידת האנרגיה של התא, ואם נדייק, של המיטוכונדריה בתא. מיטוכונדריה זה בעצם תחנת האנרגיה של התאים שלנו, והיצירה של ה-ATP היא מושפעת מכל כך הרבה גורמים, היא מושפעת מכמות האנרגיה שאנחנו שורפים במנוחה, מהטמפרטורה הפנימית שלנו, החום גוף, ומעוד כל כך הרבה משתנים שנקראים בעצם מטאבוליזם. המטאבוליזם הזה הוא חלק מתוך המערך הרחב יותר שקשור למיקרוביום במעי שלנו, וקשור לאם יש לנו כבד שומני ואם רגיז ואם יש לנו סוכרת או אין לנו סוכרת, ולכן זה מאוד מאוד אינדיבידואלי. אז אם אתם עדיין קוראים את הכמות של הקלוריות בתוויות המזון, אני ממליצה לכם לחדול מזה כמו מההרגל להישקל בבוקר. מה כן? תכירו את הגוף שלכם. תבינו איך הוא מגיב לדברים, כמו שאני אומרת למעברים סוכרתיים שלי. יש בן אדם אחד שקינוע תקפיץ לו את הסוכר, ויש אדם אחר שקינוע לא תקפיץ לו את הסוכר בכלל. אז קודם כל תאכלו מזון בסיסי, טבעי ופשוט. פחות מזון מתועש, ותרגישו את הגוף שלכם, תבינו איך הוא מגיב למזון, מה מקפיץ את האנרגיה, מה מעייף אתכם, וכמובן איך לא, אם עוד לא איפסתם את פלורת המעי, אני מזמינה אתכם לניקוי הטיפולי, שיעזור לנו לאפס ברמה הפיזיולוגית מטאבולית, את הפלורה של המעי, את הכבד השומני, את המדדים של הסוכר, ויאפשר לנו בעצם לקבל תגובה טובה של הגוף שלנו למזון. מקווה שתרמתי לכם, ולו במעט, להבנה הבריאה שלכם, באהבה בריאה. הודיה.